הצילומים, כמו שאתם רואים, הכל זה מאוד צבעוני, מאוד פופי כזה. בשנים האחרונות הדוגמנית והשחקנית בר פלי ביססה את מעמדה כאחת השגרירות היותר מצליחות שלנו בהוליווד. הפעם היא הגיעה לביקור ממלכתי באמת, צילומי השער למגזין בגדי הים של בלייזר. להצטלם לשער בגדי הים, היה לך כזה, את יודעת, זה משהו שאת מסמנת עכשיו וי? האמת היא לא, אף פעם לא חשבתי על זה ככה. אבל כן, אני בטוחה שכשאני אהיה, אתה יודע, כזה יותר מבוגרת, כן, וכל כבר לא יראה כמו שזה נראה עכשיו, אני אסתכל ואני אעשה... That's right. השאלה היא אם היא אמרה את אותם הדברים אחרי הצילומים למגזין טריץ. היום היא כבר מסתכלת על הדברים בצורה צנועה וחסודה יותר. אני רואה אותך כאן בסגנון הספורט אילוסטרייטד, כי שמעתי שיש איזה אישו סביב זה, נכון? זה לא שיש אישו מטורף, אבל כאילו כן, כי עכשיו אנחנו יותר עושים את זה בתור קטע של שחקנית שעושה את ה... את הצילומים האלה, אז כאילו, אתה יודע, אני פשוט חושבת שאני לא מדגמנת יותר, אז זה לא, כאילו, זה לא אדיטוריאל של דוגמנות, זה משהו אחר, וזה צריך גם להיות מיוצג אחרת. פלי ששיחקה בסדרות איך פגשתי את אימא, CSI ניו יורק וגרושה כמו חדשה, נחתה בישראל עם חוויות מסט הצילומים של Pain and Gain, סרטו של מייקל ביי. ונונסטופ, בכיכובם של ליאם ניסן וג'וליאן מור. איך זה איתם באמת על הסט? אנשים מדהימים. עם ג'וליאן היא כל כך מצחיקה. כן, בין הטייקים, אתה יודע, אז גם צילמנו את כל הסרט במטוס, אז זה כאילו 3 חודשים במטוס, זה נהיה די מונוכרומטי וקלוסטרופובי ועוד מלא דברים, אז כאילו זה היה נורא כיף שאנשים צוחקים בין הטייקים ונהנים. ואת בכלל מהקלט שאת אומרת את השמות האלה, כאילו שאת שיחקת איתם? אני די בהלם מזה. אני, אתה יודע, זה כזה, אני די מחכה שמישהו יעשה לי... Wake up! Just kidding! בכל מה שקשור לחיי הפרטיים, פלי שומרת את הקלפים קרוב לחזה. יש מישהו? יש בר מזל? יש בר מזל. ספרי לי עליו קצת. אבל אני רוצה להשאיר קצת דברים פרטיים עליי. אוקיי, אז אל תספרי לי עליו, אבל תספרי לי כמה זמן, ומי, מה, מו? לא, אבל אז אני כאילו, אתה יודע, זה נוגד את האינטרסים. זה לא נוגד, זה רק לי. ולעוד איזה כמה אלפים של אנשים. את רואה את עצמך סתם עוד שנה, שנתיים כבר אימא? כן, באיזשהו שלב, כמובן שאני ארצה להיות אימא, אני פשוט, זה לא משהו שאני כרגע מתכננת ש... בגיל כזה וכזה, בשנה כזאת וכזאת. אז כמו שאמרתי, דיברתי עוד חודש, who knows?